כולנו היינו אותו הדבר והייתה לנו אותה משפחה והיו לנו אותן הוצאות ואותם חלומות. אז הייתה סיבה שתהיה לנו אותה תוכנית פנסיונית. אבל אנחנו שונים, וכך צריכה להיות גם הפנסיה שלנו. בלעדי למזרח התפחות, ייעוץ פנסיוני המבוסס על מודל זוכה פרס נובל לכלכלה, המתאים לך תיק פנסיוני אישי. חייג באותיות 1-800 פנסיוני, ותוכל להוציא את המקסימום מהפנסיה שלך. מזרח התפחות, מטפלים בכסף של אנשים.